שלום, ברוכים הבאים לסרטון הזה, אני תמיר מ-TF מיינקראפט. ובר מקומה, שלום. היום אנחנו משחקים Call of Duty Modern Warfare 2, שהוא, כמו שכבר אמרתי בסרטונים קודמים, ה-Call of Duty הכי אהוב עליי ever. ועליי. כן, פשוט כיפי. כיפי. הכי זורם. אנחנו שנינו משחקים עם P90. ו... להראות שאני אין עליו כלום. כן, בלי attachments. הנה, הנה אתם רואים, אין attachments, כן. אני בודק אחר כך, ואתם מבינים? כמו ילדה קטנה הילד. חבר. הביטויים שאתה מנפיק זה פשוט ניבים חדשים בשפה העברית. לא. לא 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 לא. רגע, זה עם כל ה... רימונים וכל ה... כן, רק בלי קילסטריק. יפה. ביטלת את הקילסטריק? יפה, מודה. כן, ביטלתי. כמו זה? בלי קילסטריקס. אני מודה שזאת הייתה קיל יפה. בסדר. אני לא יכול לעשות קול גבוה יותר, אני too brokey. למה אני פעם אחת הייתי צרוד, אז לקח לי עד שצריכתי לשנות עוד הפעם, אתה יודע, את הכל לדברים כאלה, לקח לי איזה חצי שנה עד שתעקוף לי חזור. אני זה, אני הייתי מצונן עכשיו שבוע, אני לא מכיר את עצמי, אני לא יכול להנפיק קולות, בכלל. אתה יודע מה זה להיות מצונן פלוס חודש? לא נעים. מצונן פלוס? זה כאילו, אתה יודע, זה בין מצונן לחולה. בין מצונן לחולה, פשש, אתה ממציא הגדרות חדשות. אם יגלו מחלה, זה יהיה על שמך. אה! אמא! אה, אני יודע. הוא לא קרוב אפילו. אך לא, נכנסתי לצ'אט. אני שונא שזה קורה. שונא. זה בכל ה-Call of Duty. זה המחלה. ראיתי אותך אבל שם, אתה יודע? That was nice. טוב, בוא נתחיל לחשוב על תירוצים למה אני הולך להפסיד בסרטון הזה, קדימה. אז ככה, אני מריץ את השרת. אוקיי, אבל יש לך מחשב את אותו משלי, אז אין לך... אמרתי תירוצים, לא הסברים למה לא. צריך להיות פרקטי, בר. אז הנה, דבר שני, בר תוקף מאחורה. זה לא נשמע טוב. לא, לא ככה, בר, די. בסדר, אבל אתה יודע שלילדים בין גיל 10 עד 20 לצופים, לצופים, בואו נסכם את זה בלצופים. בדיוק, שיש להם נטיות טיפה לחשוב בסגנונות האלה. חמודים, בר לא רמז שום רמיזה מינית. בדיוק. כרגע. איפה אתה? לא ראיתי אותך. אך, לונג שוט. בוא נראה את המצב, אנחנו שווים. קצת זרקתי על עצמי את הרימון, זה היה מפגר. האמת היא, זה ראיתי. וואו! אני לא מסתדר עם ה-P90. אתה תסתדר, אתה תסתדר. אך! וניסיתי להרים את הסכין ואתה... לא יודע, זה בשנייה, אתה עובר לוחצת. כן, פשוט לא מצאתי אותה. כאילו ראיתי אותה, ואז ניסיתי לחזור לקחת אותה, ו... לא הלך. לא הלך. פאק לא טוב הרימון. אופה. ככה זרה. עשיתי גם, ופשוט לא הלך לי. תראה איזה אחרי זה... אוו נוז! היית איזה התגנבות הבאתי לך? משהו אין, אתה... ליגה. לא! כאילו ראית אותי? זה... אני... זה... אני פשוט לא יודע מה הלך כאן כרגע. אתה מפסיד. אם זה מה שאתה שואל. כן.
אני רואה פה מלא גופות שלך וזה. זה גם שלך, יכול להיות כי יש לנו את אותו. האמת שכן. אך! קמפר. מה קמפרוני. אני נמצא במקום גבוה, מסתובב בו ושולט על זה. זה לא שאני ישבתי באיזושהי פינה, אתה עובר מרסס. אני מסתובב סביב הדבר הזה. כן. רואה? אני מסתובב. מסתובב על אותו גג. נו בסדר, אבל עדיין מסתובב, אני עכשיו קמפר. זה לא אמרתי שאתה מתקמפר, אמרתי שאתה קם. Never mind, never mind. למה אתה זה שמתקמפר עכשיו? אתה יודע שזה לא היה יפה. לא שזה לא היה יפה, שזה היה יפה, סליחה. אבל פגעתי בך, לא? מה, כן, פגעת בי. אופה, לא, זה לא פגע בך. היית קרוב, ראיתי את הסכין עובר לידי, היית קרוב. אך! היה לי תחושה שאתה בא מהכיוון הזה. אבל מה, חשבת אני בכלל שם בגלל הפלאש? לא רואה כלום! גם אני! מה אתה עושה? אני לא יודע איפה אני, איפה אתה? אוקיי, אני יודע איפה אתה. סקנדרי וויפונס. אין, אני פשוט מת על האוטו משינגן הזה. עשיתי איתו כל כך הרבה achievements, אני חושב שסיימתי את הנשק הזה. פשוט כזה כיפי, אני לא זוכר, זה הפי 2000, לא? משהו כזה. היום אנחנו עושים פיפי, כל הפי הזה. לא UMP. לא UMP, פי 2000, אני חושב שזה השם שלו. רגע, זה אתה שם? אתה נשמע? לא, זה לא אני, זה סבתא שלי הצטרפה לסרבר, אתה רואה אותה? תקשיב, חשבתי זה גופה, זה היה נראה כמו גופה מרחוק. אתה רומז שאני נראה כמו גופה? כן. אך! טוב, לא! הופה! היה קשה, היה קשה, אבל הצלחנו. טוב, השוויתה. השוויתי? יפה, כל הכבוד לי. אתה מוכן להפסיק לחשוף את המיקום שלך? איפה לך לדעת שאני שם? כי אתה בר. אך! יו! לא ראיתי אותך ותוך כדי שאני... לא קלטתי, הרגת אותי, לא הרגת אותי. חשבת אני עוד שם? לא הבנתי מה קרה, כאילו ראיתי אותך נעלם ואז חוזר. הדשוט! אנחנו שוב בטקו. לא הבנת כאילו. אגב, אנחנו משחקים 10 דקות, נראה לי שנשארה עוד דקה וחצי. באמת היא כן. יאללה, נזרוק לך גם. נזרוק, אני. יש שם אמנו לאני. אוקיי, אני שומע צפצופים. לא! אוקיי. טוב, זה היה טוב האמת. כן, זה נחמד. אני מודה לך שאתה מאשר את הסטאפס שאני יודע. וואו, עכשיו יש לי דקה. או שאני מתקמפר ונצח פה יפה. כן, להתקמפר זה לנצח ממש יפה בתור קמפר. כן, נו, והנה, אני מחפש אותך, בסדר? דו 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 דו, הסאונדטראק של המשחק הזה כזה מדהים. חושב מכל המשחקים ששיחקנו שזה היה הרבה, זה פעם שנייה שאתה מנצח אותי. היי, הגזמת. שיחקנו עם אלון? לא. וחוץ מזה זה היה עם המחשב הישן. כששיחקנו עם אלון זה אלון ניצח רוב הזמן. ובוא לא נשכח. איזה יופי של קיל אחרון. אולי לא. אגב, בוא לא נשכח שזה היה עם המחשב הישן, ודבר שני, השיחקנו לא מזמן אחרי שהחלפתי את המחשב, ואני מצטער לומר לך שניצחתי אותך. אך, רימון. הוא הגיע לבדילי קצת. יואו! יפה. קיל אחרון.
או שלא! איזה יופי! איזה יופי! בסדר. יפה. בוא, אתה רוצה משחק עם UMP? טוב, אז אנחנו נשחק לנו עם UMP, ועד הפעם הבאה, תודה רבה שצפיתם, עליתם עם TF מיינקראפט. ובר מייק או משהו. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. יאללה ביי.